שלום חברים, אנחנו שוב פה, הבנו שהיה איזה פשלה קטנה, הסאונד התחיל רק ככה מאמצע הוידאו, ואנחנו מהמתמידים, ואנחנו לא פוחדים לעשות דברים שוב אם הם לא עובדים, אז הנה אנחנו שוב פה, ואנחנו נעשה את הלייב מחדש, אבל הפעם בגרסה יותר מהירה ומקוצרת וישר ולעניין. אז דבר ראשון, נמצא איתי פה לירן כהן, שבא לבקר, בא אליי למשרד, הלכנו, אכלנו פלאפל ביחד, סטייקים, שתינו קצת, הלכנו פה לאגם שיכולתם לראות בלייב הקודם, קצת לשבת להירגע, ולירן חזר מקליבלנד, ומספר לנו שם על המסע שלו, והיה נכס אחד מאוד מעניין, שהתחלנו לדבר עליו, ו... מה שלמעשה אמרנו שהנכס הזה היה לו ARV מאוד יפה, 240 אלף, נכון? היה בהחלט מעניין ללכת לראות אותו, ודובר על, רצו 100 אלף דולר לרכישה. נכון. ומשהו כמו... דובר על complete rehab, כלומר, הערכה של שיפוץ הייתה שם משהו כמו בין 50 ל-80 אלף, וזה המספרים היבשים שקיבלתי בעצם בעסקה במייל, עסקה שנכנסה אליי מאחד המקורות שאני מקבל ממנו נכסים, והעסקה הזאת באמת הייתה על פניו, על הנייר, נראית באמת עסקה טובה וכזאת עם הרבה הרבה בשר, ובגלל שהייתי בקליבלנד, אני תכננתי שהיום הראשון שלי יהיה יום יחסית רגוע, רק נחתנו אחרי טיסה ארוכה קצת להכיר את המקום, להיכנס לחוות, במקום זה באמת התחלתי ישר בביקור נכסים פוטנציאליים, הלכתי לעסקה, הלכתי למקום הזה. חבר'ה, שומעים אותנו עכשיו? אנחנו חזרנו אחרי, בעיית סאונד קצת, הבנו שרק לקראת הסוף שמעו אותנו, אז אם אתם שומעים, אנחנו נשמח אם מישהו יגיד ויגיב ששומעים טוב. כן, דיברנו על boots on the ground, היה הרבה דברים האמת שעברנו עליהם. שומעים, אני רואה שעושים לייק. כן, יופי, יופי. בוא נגיד עוד פעם שדבר ראשון דיברנו איך תכננת את הטיול. אז תכננת את זה ככה מראש, את כל הפגישות סגרת לפני? דאגתי לסגור את הפגישות ביומן לפני, אחרי שסגרתי את הפגישות ביומן, כמובן בתיאום ושיתוף פעולה מלא עם מי שאני הולך להיפגש ממנו. כלומר, אני הולך להיפגש איתו, סליחה, כלומר, אנחנו לא סתם אומרים, אני מגיע בימים האלה והאלה, אני רוצה לפגוש אותך. תיאום מאוד מדויקים. אני מגיע ביום הזה והזה, מתי נוח לך להיפגש, באיזה שעה, וכמובן שיש לכם את המייל של מי שאתם נפגשים ומדברים איתו, אתם קובעים פגישה ביומן ושמים את הזמן הזה שאתם רוצים להיפגש איתו. זה נסיעה ראשונה שלך? נסיעה ראשונה. זאת אומרת, לא היה לך עוד ניסיון עם זה בעבר, אבל ידעת שאתה רוצה... ניסיון עם פגיעה של פגישות באופן כללי. וכמה זמן באת באופן? הייתי שם 3 ימים. 3 ימים. ידעת שיש לך זמן מאוד מדויק ואתה רוצה לנצל אותו למקסימום. נכון. גם מה שאמרנו שהמזל בארצות הברית שאנשים פה מרובעים, אבל זה טוב לנו, כן, אנשים זמן זה זמן וקביעה זה פגיעה, זה לא הודו שאפשר לקבוע זה שבוע אחר וזמן אחר ושעה אחרת. לחלוטין. כן, אז חשוב מאוד להיות hands on מבחינת הזמנים. בדיוק. כמה פגישות כאלה קבעת? תהיו מדויקים, תהיו זה 3 ימים שמתוכם יום אחד שלם מתועד לביקור של נכסים קיימים בבנייה ובעבודה, ועוד נכסים פוטנציאליים בעצם שקיבלנו ממקורות לבוא ולבדוק אותם. עכשיו, היה לך מטרות ברורות כאילו להציע? ברורות מאוד. היו לי 4 מטרות ברורות שאני ידעתי שאני רוצה להשיג אותם, והשגתי את... הנכסים שלך לבדוק? לבדוק את הנכסים שלי, ללכת לפגישות בבנק, לפתוח חשבונות בנק, כרטיסי אשראי, להיות... אחר כך, אתה יודע, מעביר את זה. חזרנו. כן, חזרנו. רגע, אנחנו חוזרים לאגם, כי כנראה באגם יש יותר קליטה. אז אנחנו עושים פה דקה אחורה. כולנו, אנחנו פשוט מג'נגלים פה. לא תכננו להוציא לייב, ליאור פשוט מאוד רצה שנעשה את זה באופן ספונטני. אנחנו מבטיחים שבלייב הבא או בפעילויות הבאות יהיה הרבה יותר שווה. עכשיו טוב, אז דיברנו על הלוז שלך ועל המטרות שלך, אז היה לך מטרה לפתוח חשבון בנק והכל, כל זה הדברים שעשית? פתיחת חשבון בנק, ביקור בנכסים קיימים בבנייה, באמת לקבל סטטוסים על הפרויקטים הקיימים, לדעת, להבין לוחות זמנים, להבין תקציבים, איפה אנחנו נמצאים בתקציב, חורגים, לא חורגים, צריך זה, ובאמת לדעת כמה אנחנו
הולכים נגיד למכור נכסים. הולכה מטרות ספציפיות של כמה נכסים אתה רוצה, זאת אומרת... זה כן, יש לי קריטריה של כמה נכסים שאני רוצה בפורטפוליו שלי לשנה הקרובה, זה משהו שאני מאוד מאוד ממליץ לכם לעשות, תבנו לכם איזה תוכנית עסקית מסוימת של פורטפוליו של נכסים שאתם רוצים, איזה סוג של נכסים, איזה אסטרטגיית השקעה, כמה נכסים אתם רוצים, באיזה תקציב אתם רוצים פחות או יותר לנכס, כמה זמן יש לכם, כמה זמן אתם רוצים באמת לעבוד על כל נכס, תשתפו את זה עם הסוכנים, עם ההולסיילרים, עם כל מי שבעצם אמור למצוא לכם נכסים. מאוד חשוב, ברגע שאתם מדויקים ואתם עובדים בצורה מפוקסת, הם יעבדו איתכם גם כן בצורה מאוד מאוד טובה, הבינו שאתם רציניים, והם יזרמו איתכם, הם ייתנו לכם את העדיפויות על נכסים ספציפיים, תמקדו אותם על אזורי השקעה, שכונות, על זיפ קודס מסוימים, תהיו ממוקדים, תהיו מפוקסים, תדעו מה אתם רוצים. לא סתם לבוא ולראות איזשהו נכס באיזה מקום, שבגלל שהמספרים שלו נראים טוב, לרוץ ולקפוץ עליו. זה מתכון לצרות. אתם באים לצד השני של העולם, עולה לכם הרבה כסף לבוא, כרטיס טיסה, זמן, מלון וכולי. פלאפל עם ליאור. פלאפל עם ליאור. לא זול הפלאפל. על חשבון הפורום, הכרטיס של הפורום. ואתם בסופו של דבר רוצים לדעת שחזרתם, שהשגתם את המטרות שלכם, ונראה לי מטרה עיקרית זה באמת ה-boots on the ground. לחלוטין. אוקיי, להתחבר לאנשים, להביא להם אפילו איזושהי מתנה וכולי. חד משמעי. ודיברנו מקודם בווידאו שלא שמעו, שכמה שחשוב להתייחס לאנשים ברצינות, זה העבודה שלהם. בסופו של דבר, אם לא תביאו להם ביזנס, תשלחו אותם וכולי, ובסופו של דבר לא תסגרו שום דבר ולא תתקדמו שום דבר, אז הם פשוט לא ימשיכו לעבוד איתכם. חד משמעית. וסיפרתי את, אני לא יודע אם שמעו את זה או לא, את הצד השני של בניין שעבדתי בקונטיקט למשקיעים 3-4 חודשים, שבסוף שבוע עם ברוקר שנראה לי מאוד רציני והכל, ושבוע לפני זה פתאום הוא אישים את הבעלים, שהבעלים פתאום החליט שהוא רוצה לבדוק מה קורה עם המיסים, אפשר להוריד וזה, אחרי שאני 3-4 חודשים נוסע לשם. זה עובד לשני הצדדים. זה בודק לשתי הצדדים, אז אני מבחינתי אותו ברוקר שרוף. כבר לא קיים, כן, בדיוק. כן, הברוקר הזה שרוף, שרף לי 3-4 חודשים מהחיים. אז אותו דבר, תחשבו ש... לברוקרים יותר קל לעבוד עם מישהו מקומי, אמריקאי, מספר מקומי וזה. פתאום בא לו איזה מישהו מארץ זרה, לא יודע כמה הוא רציני, תראו לו proof of funds, תראו לו שאתם רציניים, תספרו לו על עסקאות שכבר סגרתם, תראו לו שההצעות שאתם נותנים, מבחינת ה-market value, מבחינת ARV, 5-10% קרובים לשוק. למציאות, לא פתאום לנכס של 100, תיתנו הצעה של 20. מה שאמרנו גם זה כמו שבא אינסטלטור ואתה מדבר איתו על השיבר ועל העניינים והוא מבין שאתה שואל שאלות שאתה מבין עניין, דברו איתו תכלס על, אתם נכנסים לנכס, אוקיי אני רואה פה מטבח, אוקיי 15,000, רצפה 3,000, צבע 3,000, תהיו מדויקים, שהוא מבין שכבר עשיתם ביזנס בעבר, שאתם כבר מבינים את התחום ואתם לא הולכים להתגלח עליו ועכשיו לבזבז לו חצי שנה והוא ישלח לכם נכסים ולא תעשו עם זה כלום. וגם יש מה שהזכרנו, שיש ברוקרים שהם באמת עצלנים, ישימו אתכם על הליסט שלהם, של ה-MLS, ורק לא יעשו עם זה יותר מדי. אתם רוצים למצוא את אותם ברוקרים, שאתם מבקשים מהם קומפסים, אתם מבקשים מהם נתונים, הם מוכנים לעבוד ולהוציא את זה בשבילכם, וחשוב מאוד שתענו להם מהר, שלחו אליכם קומפסים, אל תחכו 3-4 ימים. תחזרו אליהם במייל, תהיו מפוקסים, תגידו להם, שמע, נראה לי הקומפס הזה ששמת, הוא לא בפרמטר. לא תואם, תוודאו. גם אם קיבלת קומפס, גם זה נראה לכם שהקומפס הכי... תוודאו, תבדקו אותם, תאמינו להם, אבל תבדקו אותם. Trust and verify. כל הזמן, כל הזמן, כל דבר שאתם עושים, אפילו שהבן אדם שאתה הכי מסוכים עליו, הוא אומר לכם, השיפוץ הזה יעלה ככה וככה, תבדקו. האפליינס הזה עולה ככה וככה, תלכו, תבדקו, תתחברו. מה שיפה באמריקה, הכל זמין אונליין, הכל נגיש, אפשר להסתכל, אפשר לראות רשומות, תרימו טלפון לאחרים, תהיו מאוד פעילים בנושא. לא להיות בזיזים, וגם לא להיות סופר קפדנים וחשדנים. תוודאו, ודעתם, ראיתם שהדברים עובדים כמו שצריך, תתקדמו, תמשיכו, תעשו צעדים, ותהיו בעשייה. זה הכי חשוב. נחזור לסיפור של הקבלן, הלכנו, בדקנו את הנכס הזה, אתם זוכרים, יש לנו 100,000 דולר, המחיר של הנכס, דורש שיפוץ מלא, הנכס מוערך ב-ARV שלו כ-240,000, שיפוץ 50-80,000, תלוי, וזה הנכס, זה הנתונים היבשים שכל אחד יכול לקבל, האינבוק שלו שנמצא בארץ. חשוב כמה שאתה יודע ברמת הבלוק, כי
עוד פעם, מה שדיברנו קודם, אנחנו עכשיו פה נגיד באזור יוקרה של בתים של 2 מיליון, כן. ובלוק ליד זה בתים של 300. חשוב מאוד שתכירו ברמת הבלוק, שזה ה-2 מיליון, ושם זה ה-300. בדיוק. כי מישהו יכול לבוא ולהגיד לכם 240, אבל ה-240 מבוסס על אתם נמצאים בצד הלא טוב. על נכס של שכונה עשירה. של 2 מיליון. כן, של שכונה כן. שהיא גבוהה יותר. אבל ברגע שאתה מכיר את האזור, אתה אומר, מה, 240 לא הגיוני פה בכלל. נכון. כאילו, מי ייתן פה 240? נכון. אוקיי. יכול להיות שהבנק יבוא אפרייזל שאין לו מושג מהאזור, ויכניס לתוך האפרייזל בית של 2 מיליון. אז זה עובד לטובתכם. אבל הרבה פעמים גם האפרייזלים, הם מכירים את האזור, מכירים את זה, והם יודעים, אוקיי, פה אנחנו ברוזלין הייטס, ושם זה רוזלין אסטייטס. כן. רוזלין אסטייטס זה בתים של 2 מיליון, רוזלין הייטס בתים של 0.5 מיליון. אז ידעו לקחת, למרות שהחוקיות של הבנק אומרת, half a mile radius, 3 months של history, 0.5 מייל רדיוס של בתים שנמכרו, לפי הסקוור פיט וכו', אתם בתור המשקיעי נדלן, אתם מכירים בלוק ביי בלוק, אתם יודעים שהאזור הזה הוא נחמד, אבל הוא ליד האזור החזק, ופה נגיד 240 לא יעבוד, ומספר אחר יותר נמוך כן יעבוד. אז ככה היה. ועל זה גם ייפול לכם כל הפליפ. כי כל הפליפ עובד על ה-ARV שאתם חושבים שאתם הולכים למכור. אם לא הגעתם אליו, וחישבתם... ולא חישבתם את זה נכון, ובאמת ה-240 זה היה נכס שראיתם, שהוא באמת לא נמצא בשכונה הזאת, 1001 סיבות יכול להיות... הגיע לכם 200 בסוף, לא לדייק. חשבתם 240 ובסוף תמכרו ב-170, הפסדתם 30 אחוז. ברור שהשיפוץ, הערכת שיפוץ שתקבלו בהתחלה לא תהיה מה שבאמת הוציאו. 20-30 אחוז אקסטר תקחו, כן? כן, תמיד צריך להיות באמת לקחת את המרווחים האלה. אי אפשר לדעת מה מאחורי הקירות. אתה בא הרי, אתה רואה שיטראק. אתה לא יודע מאחורה מה הרמה של החשמל, מה הרמה של המים. נכון. אם הנכס נבנה 78 ומעלה, אתם יודעים שהחשמל הוא לא אלומיניום וכולי, או הצינורות PVC, בית שהוא בשנות ה-90 וכולי, אז אתם יודעים שרוב הסיכויים שאין מאחור הצינורות מתכת ישנים. אבל אם זה נכסים ישנים, אין לכם מושג מתי עשו להם אפגרייד. נכס משנות ה-40, אולי עשו לו שיפוץ בשנות ה-90, אולי לא. אז זה גם משהו שאתם יכולים להבין, אתם באים, מי שבאמת עושה את זה הרבה שנים ורואה... כן, את הפרמיץ וכן. כן, למשל, נכסים שראיתי ש... אתה רואה את האמבטיה ואתה רואה את האריכים, שאתה יודע שזה סגנון של סוף שנות ה-80. כן. כאילו ריבועים כאלה, זה... יש כאלה, זה... כן, אז אתה מבין שנעשה פה מתישהו שיפוץ. הנחות שלומדים פה שיש... מצד שני, זה לא... כאילו יש שנות ה-60, אתה נכנס לנכסים של שנות ה-60, אתה רואה את הסגנון, אתה רואה את הטייל הצבעוניים כאלה וזה... אתה מבין, כן, שהבית... צריך לצבור אותה, או שצריך להיות לך אנשים שבאמת יוכלו לעשות את זה בשבילך. באמת, נמשיך את הסיפור. נמשיך את הסיפור, הלכנו לבקר בנכס, 100,000 asking price, 50-80,000 שיפוץ, 240 ARV, הרמתי טלפון מיידית לסוכן שלי, זה הנכס, בבקשה תוציא לי את הנתונים מה-MLS של נכסים שנמכרו לאחרונה בסביבה, 0.5 שנה אחורה, ברדיו של עד 0.5 מייל, הערכה שקיבלתי הייתה לירן, אתה לא תצליח למכור את הנכס הזה יותר מ-170 ברחוב הזה, אני רואה פה קומזים שלא תומכים בעצם ב-ARV של 240, שים לב, אתה צריך לקנות את הנכס בין 50,000-70,000, ולהוציא לו יותר משיפוט של 30,000-50,000 גג. הגענו לבית, פותחים, נכנסים, ריח של עובש, זבובים, דברים, מה שאתם לא רוצים, כלומר באמת, כמו שנכס לפליפ מיועד, לפליפ רציני, אבל הייתה תחושה מאוד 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 לא נעימה כשאנחנו בבית, וזה היה שאתה הולך עם נטייה הצידה. כלומר, אתה הולך ואתה מרגיש שכאילו משהו עקום, וזה לא היה ברור. בית עם נטיות אובדניות. נטיות לצדדים שהם לא קיימים. וככה באמת זה ליווה אותנו לאורך כל הסיור בבית. באיטליה זה מקובל, בפיזה, אבל... יש מקומות שזה מקובל בהם, במיוחד. ולכן הקבלן שלי הולך עם חיוך, ואני לא מבין למה הוא כל כך מבסוט, כאילו הוא בטח, לא יודע, אמרתי, בן אדם... מה שיפה בקבלן כזה שהוא ראה כבר עשרות ומאות בתים... הוא מכיר, הוא יודע, הוא יודע מה מדובר. הוא ראה גם, הוא ראה כמה גם, אתה יודע, הצליחו לסבן אנשים, כלומר, הצליחו למכור לאנשים נכסים... על זה בדיוק, זה הדברים שאתם נופלים עליהם. חתולים בשק. זה בדיוק הדברים שאתם נופלים עליהם, במיוחד בשוק חם. כולם רוצים קליבלנד, כולם רוצים זה, הכל נשמע פנטסטי. והרבה פעמים גם המוכר שם מחיר לא הגיוני, כי הוא אומר, וואלה, פרייר אחד יבוא. יבוא, יתפס, נכון? ושימו לב, זה הרעיון, בדיוק. אתם לא רוצים להיות הפריירים האלה. נגעת פה בנקודה מצוינת. אתם לא רוצים להיות אותם אלה שנפלו
ואם יש ספק, אין ספק, כבר אמרנו את זה בפורום. בשביל זה, השקעות נדלן צריך לעשות באמת אומנם מרחוק, אבל שיהיה לכם נוכחות שלכם בקרקע, מישהו שהוא אמין, והוא יבוא ויעזור לכם לעשות את מה שאתם רוצים לעשות, בצורה אמינה ובצורה כנה, ולשם כך אתם צריכים לעבוד קשה, אין מה לעשות. תצטרכו להרים טלפונים, להגיע, לדבר, להיות ולהראות. תסיים את הסיפור. אני אסיים את הסיפור. ואז אני אשאל אותך שאלה לנושא של הנסיעה. בכל אופן, הקבלן מחייך, שאלתי למה כל כך מבסוט, הוא אמר לי, בוא אחריי, הלכנו, יצאנו מחוץ לבית, ראינו שכל הבית, אמרו לי, תרים את הראש למעלה, אני מסתכל למעלה. ככה. אני רואה את בניין פיזה כזה, כולו ככה. נוטה על צידו, חברים, אני לא צוחק איתכם, סיפור אמיתי, באמת. שאמרנו, זה יכול להיות אטרקציה תיארותית, כאילו אולי להבין... הנכס שקע ממש בתוך האדמה, יותר מאיזה 30-40 סנטימטר, עומד ככה. כל בחורף, כל המי גשמים הולכים לכיוון המרתף. שרק לתקן את הדבר הזה, יכול להיות איזה 40-50 אלף דולר. רק לתקן את זה, בכלל כל הבית דורש איזשהו טיר דאון, זה אומר לבוא לקחת, להוריד אותו, ולפנות אותו מחדש, ואתה קונה קרקע. וקרקע בשווי 100,000 בשכונה הזאת. מה שאמרתי, לא יודע אם שמעו את זה או לא, יש חברה בפורום שהיא קנתה בית שהוא טק, היא ראתה את זה שזה טק הבית של אלביס פרסלי, אז זה באמת, אם אתם קונים נכס שהוא אטרקציה תיירותית, אז בית הקום... יכול להיות, מעניין אם אתה עושה לו העתק. יש פה משהו כזה, ריפליז, מי שהיה במנהטן, ריפליז... המחסן של ריפליס. הבתים ההפוכים ועניינים וזה, אז אם זה הכיוון שלכם, זה יכול להיות אחלה ביזנס. לחלוטין. אבל אנחנו הרבה פעמים אוהבים נכסים משעממים, שפשוט עובדים, ולשים בהם סוחר ושישלם, או פשוט לשפץ אותם ולמכור. פחות עובדים על אטרקציות ועניינים. אז כמה באמת מעניין אותי, אני יודע מהחוויות שלי, שהתחלתי לבדוק אזור, ופתאום אתה נוחת באזור, ופתאום, וואו, נפתחות לך העיניים. אתה נגיד ג'קסון, ואתה רואה בגוגל מפס והכל, ואתה רואה מספרים, ואתה רואה בתים, אבל הכל מאופל כזה, כי אתה, זה כמו עולם אחר כזה. פתאום אתה מגיע ואתה נוחת, ואתה נוסע ברחובות, ואתה רואה את המקומות, ופתאום הכל make sense. make sense לגמרי. פתאום, אז ככה זה נראה. זה בדיוק ככה, זאת ההרגשה. פתאום הכל מתחבר לך, כל הבתים האלה שראית, פתאום אתה רואה אותם מול העיניים שלך. זה מדהים, קודם כל זו הרגשה נפלאה, אתה כל הזמן אתה... מסך אפל. כן, אתה מטייל בגוגל מפס כל היום, אתה כל היום בעצם מטייל, אתה בגוגל מפס, אבל once אתה בשטח, אתה עם האנשים, אתה רואה את השכונות, את הבתים, אתה שומע את השמות, אתה מתחבר, אתה מתחבר לשמות עצמם שאתה רגיל לראות, ואתה פתאום רואה שהשכונות שהן באמת קצת יותר, נגיד, יקרות, אז אתה יכול לראות אותם שהן באמת, למה הן יותר יקרות? הדשא מטופח. רואים את זה בחוץ, רואים את הדשא, רואים את הטיפוח, רואים את הבתים, הנכסים עצמם, את הצורה שלהם, איך הם באמת בנויים. זה דברים שאין אפשר לתאר. לכן ההמלצה זה תבואו. שווה את הכרטיס טיסה. תבקרו. אתם משקיעים מאות אלפי דולרים על נכסים. תעלו, וזה גם, דיברנו על זה גם שארצות הברית זה גם, זה המקום לשילוב ביזנס ופלז'ר. לחלוטין. לא חסר פה פלז'ר. מה עשית מבחינת הפלז'ר? הלכת לראות איזה מספר? איזה אני לא יכול לספר, אני מצטער. לא את הדברים של וגאס. לא שהיה בווגאס, נשאר בווגאס. לא, אני צוחק. לא הייתי בווגאס. כן, אני צוחק. נכנסתי לראות משחק של בייסבול, של האינדיאנס. הייתה חוויה מדהימה, האמת שגם העליתי תמונות קצת לפוסט סיכום שכתבתי. באמת חוויה אמריקאית. את ליאור, אני לא יודע מי זה, ליאור. ליאור זה מהפורום, לא יודע, לפעמים משתתף. ליאור זה עלייה לרגל פה. לפעמים משתתף. תבואו לבקר, פנק אתכם, פלאפל, סטייקים, שתייה, מכונת קפה של 30 אלף דולר. תבואו, בכיף. היה עוד משהו אחד שבאמת רציתי, וכתבתי זה גם בפוסט, כשאתם עושים טיול והחלטתם לבוא, תלכו איתכם מפה, תקחו מפה אמיתית של העיר, תסמנו לכם בטוש את האזורים, אתם נוסעים עם הסוכנים. כמו הטיולים של פעם. הם לוקחים אתכם ממש. אתם זוכרים לפני העידן ה-GPS, היינו נוסעים שתי חברים לטיול. ככה, רוד טריפ. זוכר אשתי נירית, הייתה חודש, שנה באוסטרליה, והיא וחברה שלה, אשכרה אחת עם מפה. נווה, לא היה GPS, כן. זוכר לתקופה, הטיול הראשון שלי לארצות הברית גם היה ככה. במקרה שלי, באמת, אז לקחתי את המפה, וסימנתי, כי היה לי כל כך חשוב, כי הנתונים שאני מקבל בשטח, מהסוכנים שהם חיים את המקום הזה, הם חיים את מערב קליבלנד, שזה אזור ההשקעה שאני מתמקד בו, הם יודעים איזה שכונה ואיזה רחוב, וזה כל כך חשוב לי להבין את הדברים האלה,
כי אלה הדברים שהם make sense. זה מה שמבדיל בעצם בין בלוק בבלוק. בדיוק, ובין משקיע שמשקיע במספרים, לבין משקיע שמשקיע באמת בנכסים ששווים את ההשקעה. וזה... אני יכול להגיד לך, היתרון שלי זה באמת הקרבה וכו', אבל היה איזה נכס בקונטיקט, שעל הנייר, המחיר, הכל, זה מולטי פמילי כזה של 6 יחידות, הכל נראה פרפקט, מחיר וזה, אני נוסע לשם, ושום דבר, אתה יודע, כמה שאתה יכול להסתכל בגוגל מפס וזה, מולו יש בית ספר. ככה אתה אומר, וואלה, בית ספר, נחמד, אוקיי, אולי קצת רעש וזה. רק כשהגעתי למקום, הבנתי, וזה אתה לא יכול לראות בגוגל מפס, שבית ספר נטוש, יש עליו שלטים של חומרים כימיים, שאני לא יודע מה עשו שם. אה, לא, זה לא היה בית ספר, זה היה בית חולים. בית חולים. אז אתה אומר, וואלה, בית חולים, כל הרופאים יגורו אצלי וזה. בית חולים נטוש. עכשיו, בית חולים יש חומרים כימיים. Mm-hmm. שמו שם שלטים, והתחלתי לשאול, התחלתי דיירים, כאילו, אנשים ברחוב. אתה יודע, שזה, זה לא הבוץ און דה גראונד שלך, אבל זה המידע הכי טוב. אבל... תכנס לדלי, תכנס לזה. אוקיי, התחלתי לשאול אנשים ברחוב, תגידו, מה הסיפור של הבית ספר, של הבית חולים הזה, הולכים לפנות אותו, הולכים, זה כבר 15 שנה פה, העירייה לא עושה שום דבר, השלטים פה כבר מלא זמן, לא הולכים לפנות. מצד שני, למשל, הם אומרים, לשמה, הולכים לבנות פה שופינג, הולכים לבנות פה בית ספר, הולכים בו זה, הייתי אומר, וואלה, אני קונה עכשיו את כל הנכסים, נכון. כי זה הולך לעלות לי את הערך. נכון. מצד שני, פיל לבן כזה, של בית חולים כזה, עם חומרים כימיים, אני קונה את הבניין הזה, אף דייר לא ירצה לגור שם מול הדבר הזה. מעבר לזה, אמרו לי שיש שם הומלסים שנכנסים וגרים שם. זה המקום, זה ההומלסים. שפנות אותם. נרקומנים, מוכרי סמים, אנשים, אין מה לעשות. צריך לדעת איפה לקנות ולמקד את ההשקעות. אז אתה פתאום מבין את המחיר, למה המחיר הוא ככה ולמה זה. כן, אז... אל תתפתו, אל תתפתו. זה היתרון של לבוא ולראות ולהבין. אתם מתמקדים באזור, לומדים אותו טוב, מגיעים, מסתובבים. מבינים את האזורים שאתם לא רוצים להתקרב אליהם. אז זה אני מניח שהרגשת את זה שם, שהסתובבת תכלס. לחלוטין, חד משמעית. זה הרגשה שאתה הולך ואתה מבין באמת שאתה מקבל את מה שאתה ראית עד עכשיו, אתה מקבל את זה באמת שהרגליים שלך הולכות ורואות את הנכסים בעצמך. היה עוד סיפור על נכס אחד, את זה עשיתי גם איזשהו סרטון, אני אעלה אותו. גם עוד נכס שבדקתי, 90,000 השקעה, ראינו את הנכס רק מבחוץ, לא היה לנו מפתח לבפנים, אבל פתאום אחרי שעשינו סיבוב כזה באזור, ראינו שני בתים, שניים, שלושה בתים ליד הנכס, ראינו שהנכס הקרוב אליו למחירה. מסתכלים על הנכס מבחוץ, רואים את אותו נכס. זה כאילו... קופי. קומבס, קומבס מדויק. ואין יותר טוב מזה. אותו קבלן בטח. התקשרנו, כן, אותו קבלן בנה, התקשרנו למספר טלפון, שאלנו וזה, אמרו לו, הנכס נמכר, אוקיי, בכמה נכס נמכר? אמרו לי, 60,000. 60,000 נכס נמכר, 90,000 רוצים למכור את הנכס הזה. אז אתם מבינים? כמה חשוב לעשות את הבדיקות. לצורך כך, בדיוק, חשוב לעשות את הבדיקות, חשוב לראות ולבדוק מסביב, וכמו שאמרת, לדבר עם שכנים ואנשים, ואם אפשר, אתה יודע, כמה שיותר לוודא. ולבצע... שלא ימכרו לכם צועה מובטחת, ושלא יכניסו לכם את המחיר של הצועה בתוך הנכס. שזה מה-60 ל-90, סתם אני אומר. אבל... בסדר חברים, אוקיי. תודה רבה. יאללה אחי. תודה. אנחנו חוזרים למשרד, וכיף שהייתם איתנו. אם יש לכם שאלות, תצאו בפוסט, תכתבו, נענה לכם, תרגישו חופשי, תציעו חברות. בכיף, בכיף, בכיף. וכל דבר שאתם רוצים לדעת ולשאול, ותבואו לבקר, ויאללה, נתראה בפורום. ביי. ביי ביי.